già fatta che non mi può vedere. Io t'ho già amata tanto, se io t'amo tu lo sai, io ti voglio bene assai e tu non pensi a me. Io ti voglio bene assai e tu non pensi a me. סבא, נונה הייתה מכינה כזה בסיציליה? נונה הייתה מכינה כזה בסיציליה? נונה בטח עושה, אבל הם לא אוכלים הרבה אורז. היום אוכלים קצת יותר, אבל לפני 10-15 שנים, אולי פעם בשבוע אפילו היו עושים אורז. הכל האטריות בנוי שם. מה היא הייתה מכינה? מה היא הייתה מכינה? הבחירה? מה הייתה מכינה, נונה? מה הייתה מבשלת? מה הייתה מבשלת? האטריות כל יום, כל פעם בצורה אחרת. עם רסק עגבניות, עם זה, ועם עגבניות שלמות, ועם מלקות, כל הזמן משהו אחר, עם אטריות, עם משהו, עם כרובית, עם זה, עם משועית. עם כל המינים היו עושים את אטריות כמעט כל יום. וזהו, ואחרי זה בשר. ודגים כמה שרוצים. הרי אז הדגים היו זולים לפני 10-15 שנה, 20 שנה. אז אני הייתי אוכל לפחות כשהיינו שם פעמיים 3 בשבוע דגים. מהים ישר. קונים בשעה 11:30 ב-12:30 כבר על האש. Ciao Adriano, come stai? Tua moglie, i bambini, stanno tutti bene? Speriamo di sì. Io sono molto contento a parlare con te per telefono perché non posso venire sempre in Sicilia. Quando si può, 2 volte l'anno su per giù veniamo. Adesso tu mi hai detto che tutto va bene da voi. Com'è il tempo? Fa pioggia? Ciao Adriano. arrivederci. סבא, בן כמה אתה עכשיו? 84. בלי עין הרע. עד 120. 119, שאלה ניתן בקשיש. E tu